עוד ערב חורפי, מתלבטת אם להישאר מתחת לפוך למול השידורים החוזרים של רוחמה רז בערוץ אחד, או לעלות על הפלטפורמות ולקרוא את תל אביב. כל כך הרבה מקומות, כל כך הרבה גברים, כל כך הרבה נשים, מה שביניהם ומה שלא ברור. כל כך הרבה אפשרויות וכל כך מעט זמן. אני מסוחררת כבר מכל האפשרויות, אז החלטתי להתחיל מהקהל הכבד. וקווה תמיד עושה לי נהדה. הוזמנתי לפתיחת המקום החדש של נרצו, עולי ציון 34, שנמצא ברחוב עולי ציון 34 ביפו. כמה קל לזכור. היי נרצוק. אהלן, ערב טוב. ניר, תספר לנו קצת על המקום החדש, מזל טוב. תודה רבה. כל יום יש לו את הדי-ג'יי שלו, נגיד יום רביעי. יש לנו כאילו פופ ערבי. פופ ערבי? פופ ערבי. זה היסטרי. אני רומז שכל פעם שאני רואה אותך, אני חושב על סקס ערבי. סקס, כאילו משהו בח... אני לא יודע מה, אבל מה... סקס ערבי. ערק, בירה מקבי, חומוס ושווארמה. החומוס עושה לי את... גם לי החומוס עושה את זה, אבל וודקה עושה לי את זה יותר. אני שותה וודקה נקי, כי אני מרגיש שאם אני שותה וודקה עם רדבול או עם קרנברי, אני מרגיש כמו אחרונת הפרחות ואני לא יכול עם זה יותר. I like וודקה רדבול. שוב, זה מלחמה. ארסית. את לגמרי צודקת. אני תמיד צודקת, חמודה. אבל חייבת קצת מחמרות להתניע את הערב. קרוב לאיזה מסיבה שבה אני שותה די הרבה כדי שאני אוכל להתמזמז עם בחורות יפות כמוך. תראי איך את נראית אבל, מדהים. באמת? זה עושה לך את זה? וואו. טוב, מספיק מחמרות. בוא נראה עד כמה הוא רציני. ובדרך כלל מתי אתה מסיים את הערב ובאיזה מצב? האמת היא, אני עוקר אסלות בשירותים מזעם. מהי הסוף? אני מבינה שהלילה הרבה אסלות יעקרו. לפחות יש פה איזה אסלה אחת שהייתי עוקר בכיף. אתה קורא לי אסלה? אסלת. אסלת, אסלת זה טוב. אז מה בעצם רוצה? איתך אני לא רוצה לחלוק דירה, מאמה. אז מה אתה רוצה לחלוק איתי? כל האיברים בגוף שלי. רמח אבריך. מה ילדה עוד יכלה לבקש יותר מזה? מה כואב לה? אופס, זאת השליש משלוש. סבלתי מספיק בחיים. מה סבלת? היית בשואה? לא. לא! היית ביציאת מצרים? לא! מה סבלת? אז החרימו אותך בכיתה ד' סאו פאקינג בואי. התלמנתי כשהייתי בהיריון. זה סבל. לך תצחק את הראש. אני הולך לדפוק את הראש, והערב רק מתחיל להמם. אכלנו דברים טובים, שתינו דברים טובים, פלירטטנו דברים טובים, היינו נשים טובות. ועכשיו הגיע הזמן לחמם אלוהים באביטה, בלילה בקומה. שלום לבן ועידן שמפעילים ומפיקים את ליינה דיקן כל יום חמישי באביטה. היי תלולה. היי תלולה. היי בנים. אז מה בעצם מייחד את הליין הזה משאר ימי השבוע באביטה? איזה הטבה סטודנט מקבל למשל? מי רוצה? מי רוצה? ברצינות. משקאות מוזלים על הבר. אנחנו משתפים פעולה עם כל מיני אגודות סטודנטים ועושים מסיבות נושא בהתאם לאגודות. זה משתנה משבוע לשבוע. אני סטודנטית לתואר שני באלכוהוליזם חברתי. מסתבר שאני לא היחידה. מאוד אוהב לשתות. מאוד אוהב לשתות. אני יותר. איזה דרינק אהוב עליך הכי במיוחד. האמת, וודקה וקרנברי, אבל אני בדרך כלל שותה ערק עם לימונדה. שלום לאיש חיי הלילה, איש חיי היום וגם הלילה, האחד והיחיד יגאל רענן. שלום תלולה בונס. מה הדרינק שהכי אהוב עליך ככה לשתות כשאתה מבלה? כשאני מבלה מחוץ לבית, זה רק בירות חיים. מה קורה פה עוד בהמשך השבוע? בוא תספר לי. הרעיון של האביטה שכל יום זה משהו אחר, מוזיקה אחרת. יום ראשון לדוגמה זה ערב אירוויזיוני, יום שלישי זה ערבי דרג. מדהימים, מעניין משם, תלולה בונט, ציון הפטריוט. ברור.
יום רביעי גם, שבוע אחד יש סוסיטה, שזה ערב ישראלי, ושבוע אחד משהו חדש שאנחנו מתחילים השבוע, חמישי דיקן, שישי פרי סטייל, רוקדים כולם פה, ושבת הגליטר גליטר של ציונה ודניאל, ערב שמח ונוצץ. צריך להכיר את הקהל, להעריך אותו, לפנק אותו, להכיר אותו טוב, וזה חלק מהקסם שאנשים באים ומרגישים כזה בבית. אני מרגיש פה בבית, אני מקווה שגם אנשים אחרים. התחממתי, השכלתי, שתיתי, ועכשיו הגיע הזמן לקצת תרגלי גמישות בהשפגה. אז אנחנו נמצאים עכשיו עם יעל גל, שהיא שליש בעלים של השפגאט. לגמרי שליש, אבל השליש המרכזי. ברור, כי את השליש הנשי. הכי נשי. האמת שאני השליש הגברי. באמת? מה את רומזת על השני שליש הנותרים? ורן, זה קצת קשה להיות השליש הנשי, אבל לגמרי השליש הגברי. אז תספרי לנו על השפגאט. אז השפגאט זה בר שכונתי לגייז, מוזיקה מתחלפת עם קו איכותי, בעיקר להומואים, גם יש מקום ללסביות בימי רביעי, לשבת ולדבר. היום אני סתם בחורה תמימה מהיישוב. רגע, אני אוהב בפנים. שרוצה לפתוח בר, במה זה כרוך? הרבה מאוד זמן של השקעה, ויחסי ציבור, ואהבה לתחום, ובעיקר רצון גדול של... אתה יודע שזה, שאת יודעת, סליחה. אני יודעת, השקעתי היום בכל זאת אייליינר ירדן הארזי ככה. למחוק את זה מעריכה. וואו! אז המקום מוצב כמו אולם ספורט. אלמנטים של אולם ספורט. אני אוהבת את החמור. גם אני. תכלס, אם הייתי הופכת להיות לסבי, זה רק בשבילי יעל גל. אל תעלבו כל הלסביות האחרות. ערב טוב לדיג'י פורסת ענת גלעד. ערב טוב. זה מה, די-ג'י, ביום חופשי של כאן אנחנו מוצאים אותה בשפגאט? תשמעי, אני מדי פעם יוצאת, ודווקא כשאני יוצאת אני באה לשפגאט. ומה את אוהבת לשתות בעיקר כשאת יוצאת? מה הדרינק שלך? הדרינק שלי יהיה הדרינק הלסבי המושלם שזה כוס בירה. כוס בירה? את ממש לסבי. אני ממש לסבית. וואו! מה נגיד השפגאט מספק לך בתור בליין? שלא קיבלת במקומות אחרים ואתה נורא שמח שאתה מקבל עכשיו. קאפ, אני חושב שיש פה אווירה של חברים, אווירה של כיף, אין פה את הסליזיות שאפשר למצוא ברוב המועדונים. יש פה אווירה טובה, ממש כיף לשבת עם חברים ויש גם אפשרות לשבת ולדבר. יש ספות מאוד נוחות. מאוד, יותר מדי. כן, אפשר לעשות עליהם עוד דברים חוץ מלדבר, לא? תלו לחייבים שהמצלמה תהיה פה. היא יכולה ללכת גם, אתה יודע, תלוי כמה אתה בזרימה. ויאללה, בוא נזרום. קישטה, are you top or bottom? Bottom. Okay, yeah, bottom. אני צריכה לבדוק את זה. I'm amazingly surprised about the people are so warm, the country is so modern. It reminds me a lot of Australia. I think outside of Australia it's got the best coffee in Europe. אז מאיפה אתה במקור? משער הנגב. שער הנגב. בוא תתאר לי קצת את ההבדל בין חיי הלילה בשער הנגב לעומת חיי הלילה בעיר האורות תל אביב. אני מקיבוץ בור חי למתי, בשעה הזאת מקסימום יש חליבה, לא... לא, בדיוק באתי להציע לך לחלוב אותי, למה אני מרגישה שזה כבר דולף. את ממשיכה מפה לאנשהו? כן, לכיתה דלת. לכיתה דלת, ב-84, אנחנו נתראה גם שם. וואו! יש בגד שכזה עושה לי ישר אחרי שפסים. היידה, למשימת כיתה ד' במקסים. ואיתנו עכשיו האישה ההורסת המהממת זו שמהווה לי כל בוקר כשאני קמה בבוקר השראה לעוד יום חדש, האחת והיחידה, טל ארגמן, לילה טוב! וואו, היי, תודה מאמי, תודה רבה. זאת הייתה חתיכת הקדמה, נכון? כן, הרגשת אותי, תודה. 1984 זה ליין שרץ כבר כמעט עשור. התחלנו בתור תוכנית רדיו בתחנת הסטודנטים 106 FM כל הקמפוס. לאט לאט גילינו שיש כאילו מעריצים, זאת אומרת לא בדיוק מעריצים, מאזינים, קהל שאוהב את שנות ה-80, ואמרנו יאללה בואו נעשה מסיבה ניסיונית של שנות ה-80, וזה עבד נורא טוב. ופה לשם זה נהיה 10 שנים של הליין הזה של 1984. מתי הכי טוב להגיע ל-84? זאת אומרת... טוב.
פעם בחודש, כיתה ד' חצות, זה הזמן. ללבוש חוטלות, ללבוש קריות בכתפיים, לשים מגילים, צלילית זוהרת, לנפח את השיער. פעם בחודש בחצות, תנסו את זה, זה ממכר. זו חגיגה אחת גדולה של פן, פן פן פן, של מוזיקה טובה, אנרגיות טובות. זה קהל שמאוד מחבק, לא שופט. אין שום דעות קדומות, זה סטרייטים וגייז וטרנס ודראג קווינס וכולם אוהבים את כולם. וכולם אוהבים את קיילי מינוג. ברור. שלום וערב טוב לאושר סבג. ערב טוב, תלולה. אז אושר, מה מביא אותך לכאן למסיבת 1984? באתי לראות אותך על הנש, ואולי לאסוף אותך הביתה. יא, מה, יש לך כוונות צדניות הלילה הלילה? רק להוריד לך את המאסקינג טייפ. סטוקר, סטוקר, הוא תמיד רודף אחריי הילד הזה. מה הכי מייחד את תל אביב בעיניך משאר הערים בעולם מבחינת בילויים לגייז? קודם כל, בצורה מפתיעה אפשר להגיד שחיי הלילה בתל אביב הם עשירים בצורה שהיא לא פרופורציונלית לגודל של העיר. אפשר גם להגיד שאחרי שהייתי בפריז ובבלגיה ובמקומות שלכאורה אמורים להיות בירות גייז בינלאומיות, חיי הלילה שם לא עשירים, במיוחד לא באמצע שבוע כמו בתל אביב. ההיצע והמבחר שיש בעיר הזאת הוא בין הגדולים שקיימים בעולם. את יודעת, אנחנו משווים את תל אביב לסצנה שיש בברלין ובניו יורק. זו עיר מדהימה שעומדת בשורה אחת עם הערים הכי גדולות בעולם. ערב טוב, תום זבילי. טוב, תלולה. יא, איזה כיף הלילה. איזה כיף איתך. אז תגיד לי, איך זה בעצם גם לבלות במסיבה, אבל גם לעבוד תוך כדי ולהנציח את המסיבה תוך כדי? כי מה שנשאר בסופו של דבר, אחרי שהאלכוהול יורד, ואחרי שהרגליים מתאחות מעצמן, זה רק התמונות, לא? לגמרי, התמונות הן חלק ניכר מחיי הלילה. כשיש תמונות, זה אומר שאתה קיים. אנשים מגיעים לפה בעיקר כי הם נהנים מהמוזיקה, אבל הם גם יודעים שיש צלם טוב שיצלם אותם. אני מגיע כשהעניינים מתחילים להתחמם, שזה לקראת 12:30-1, נשאר עד 3, תופס את הרגעים הכי טובים במסיבה. רקדנו, שתינו, פלירטטנו, בעיקר נהננו, איך אפשר שלא? הלילה הזה של תל אביב נגמר, אבל רק הלילה הזה. מחר, אחרי שתושש כמובן מההנגאובר, מתחיל לילה חדש. איך אמרה חברה שמזכר לתורך? Tomorrow is another day. Good night, everybody.